אנחנו אכן מתקדמים ממשחק למשחק. בוודאי שזו לא הרמה שאנחנו מצפים מהקבוצה. אתה לא יכול גם לצפות שבתקופה הזו של השנה שאנחנו נהיה במקסימום. אנחנו אכן מתקדמים בכל פרמטר אפשרי במשחק הקבוצתי, במשחק ההתקפי, מתקדמים מבחינה מנטלית. עברנו שתי משוכות קשות מאוד ואנחנו לפני הפלייאוף, בוודאי משחק מאוד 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 קשה נגד הקבוצה מבלגיה, ואנחנו נהיה מוכנים לכך. זה נכון שההגנה היא די חדשה, אם אנחנו לוקחים בחשבון שאיציק וסארי כבר עשה עבודה טובה מאוד נגד מריבור בחוץ. אני חושב שאין שום תירוץ שאתה משחק במשחקים מהסוג הזה, וכל זה שני כרטיסים, אתה חוטף הרחקה, אז צריך סגל גדול, ובדיוק לשם כך סארי עבד כל שנה שעברה, ופחות או יותר הוא היום הרבה יותר טוב, הרבה יותר בטוח. איציק זה שחקן עם יותר ניסיון שבא מהליגה שלנו והוא השתלב, אני הייתי די מרוצה מהמשחק שלו בגביע הטוטו נגד סכנין. אני חושב שיחד איתו ההגנה שלנו, שוער והשחקנים האחרים יבואו, יעזרו לשחקנים הצעירים בהגנה. בכלל, אם אנחנו מדברים על הגנה, אני תמיד אומר שמשחק הגנה זה לא של חוליה כזו או אחרת, וזה לא של שחקן כזה או אחר, אלא של הקבוצה כולה. ואני מצפה שאנחנו נעשה הגנה קבוצתית טובה, כל השחקנים מהחלוץ עד השוער, כולם עובדים ביחד כדי לבוא ולעשות תוצאה טובה. ברדה היה שחקן של מכבי חיפה, חוץ מקבוצות שהוא התחיל בהם, באר שבע וכו'. אנחנו לומדים את הקבוצה מבלגיה, ואנחנו יודעים שיש שם מלבד ברדה שהוא אחד המסוכנים, עוד כמה שחקנים, ווסן לידו ושני קשרים, טוזר, ושחקני הגנה טובים, ככה שאנחנו בהחלט מכירים אותם, ואנחנו יודעים שמצפה לנו משחק קשה. אנחנו עובדים ומתקדמים כל אימון ומנסים לשפר את התיאום בינינו. נצטרך כל אחד להתעלות במשחק כזה, ואני מקווה שזה מה שיהיה. כמובן שכל אחד יצטרך להביא את הניסיון שלו. גם לאיציק, שהוא בן 28, יש ניסיון, עושה גם בנבחרת. סארי שיחק, סך הכל אני חושב שכולנו נצטרך באמת להתעלות, ואני מקווה שזה מה שיהיה במשחק. האם תוכל לשחרר עכשיו את רשימת השמות של אלה שמשחקים מחר, או לפחות לתת כמה הנחיות בעניין הזה? קודם כל, אני לא צוחק עליו, אני בטוח שאם הוא ישאל את המאמן של גנק, אז הוא ידע לתת את השמות שחסרים. זאת אומרת, אבל זה לא סוד שהקפטן שלנו, קטן, לא משחק, ויורי שספג צהוב שני, לא משחק. אלה שני השחקנים חשובים אצלם.